דוב מחפש אור. כתבה ריקי זקן. דוב הגיע לביתי, הוא רכה ברגליו ונכנס בצעדים כבדים. אמרתי, דוב הבעלת, לא כך עושים, לא מבעילים חברים. דוב במבוכה ביקש סליחה, אמר חשוך ביער ואי אפשר לראות דבר, שאל האם יוכל לקחת מעט אור מכאן אל היער. ואני את היער אוהב במיוחד, אמרתי לדוב אל תפחד, ניקח מכאן אור ונצעד אל היער ביחד. כן, אני את היער אוהב במיוחד, וכולם יודעים שבחושך מסוכן להיות לבד. ואם נעלם מן היער האור וכולם רואים שחור, זה קצת מפחיד, כי יש אויב ויש ידיד. אם נעלם מן היער האור, נדאג יחד שיחזור. בוא דוב, אל תפחד, ניקח מכאן אור ונצעד אל היער ביחד. דוב דאג ולא הרגיש בנוח, יד ביד נתנו זה לזה כוח, צעדנו בשקט כמו ננסים, הגענו ליער עם פנסים. צעקנו לחושך, אנחנו לא פוחדים, הרגשנו גיבורים עם הפנסים. הגענו ליער והיער מואר, רק אצל דוב החושך נשאר. פקח עיניים דוב יקר, הבט, היער מואר, חורש נהדר, מקושט באילנות. פקח עיניים דוב ותוכל לראות. דוב עוצם עיניים, אינו רואה דבר, זה החושך רק אצלו שלא נגמר. פקח עיניים דוב יקר, היער מואר. עצים ירוקים לרגליהם סנאים, רצים באים, צמרות נושקות לשמיים כחולים, ביניהם משחקים תוקים ירוקים. דוב שתה קצר, פקח עיניים ואמר, תודה חבר יקר, ביער הזה אני נשאר.